אהלן, שלום וברוכים הבאים, השבים והמצטרפים אליי להמשך ההליכה שלנו עם ספר הטאו. אנחנו היום בצעד ה-69, פרק 69. ולפני שנתחיל, אז כמו תמיד, אני באמת מקווה שהקריאה של הפרקים וההאזנה להם בספוטיפיי או ביוטיוב באמת נותנים לכם ערך ועוזרים לכם למצוא יותר שקט ויותר איזון בחיים שלכם. אני כמובן אשמח אם תשתפו אותי. כמו כן, אם יש שאלות או משהו לא ברור, אתם מוזמנים תמיד לשלוח הודעה ולשאול בכל אחת מהרשתות החברתיות. אפשר גם לשלוח לוואטסאפ שלי. וגם אם אתם רואים את הדברים אחרת, וחושבים אחרת, ומבינים אחרת כל פרק, אני באמת אשמח אם תשתפו אותי ותאפשרו לי ללמוד מכאן גם. ואחרי ההקדמה הזאת, בואו נקרא את הפרק ונראה לאן הוא ייקח אותנו. פרק 69 אומר כך: האסטרטגים אומרים, אני לא מעז להיות כמו המארח, אלא מעדיף להיות כמו האורח. אני לא מעז להתקדם סנטימטר, אלא מעדיף לסגת רגל. זה נקרא לצעוד באין שביל, להפשיל שרוול באין זרוע, להביס ללא נשק, להילחם באויב באין אויב. אין מזל רע יותר מאשר לזלזל באויב. לזלזל באויב זה להסתכן בעיבוד האוצר שלי. לכן, כאשר צבאות שווים נלחמים, המתאבל ינצח. והנה כמה שאלות וכמה נושאים אליהם אני אתייחס בפרק הזה. אז מה זאת אומרת להיות כמו אורח או כמו המארח? למה עדיף לסגת רגל מאשר להתקדם סנטימטר? ואת איזה מהרעיונות המרכזיים של הטאו זה מדמה? מה הכוונה בלצעוד באין שביל, להפשיל שרוול באין זרוע, להביס ללא נשק ולהילחם באויב באין אויב? מה הקשר בין הפסקה השנייה לבין עשייה ללא עשייה? מדוע זה מזל רע לזלזל באויב? מה האוצר שאנחנו מסתכנים לאבד כשאנחנו מזלזלים באויב? מי הוא המתאבל? ומדוע הוא מנצח? וכמו תמיד, נסכם את הפרק במה המסר המרכזי שלו, ונראה איך הוא יכול לעזור לנו באמת למצוא יותר שקט ויותר איזון בחיים שלנו, בעיקר בהקשר של זוגיות, של הורות ושל העבודה. אז בואו נתחיל. בפסקה הראשונה, לאו צה כותב את המילים האלו. האסטרטגים אומרים, אני לא מעז להיות כמו המארח, אלא מעדיף להיות כמו האורח. אני לא מעז להתקדם סנטימטר, אלא מעדיף לסגת רגל. אז מה זה הדימויים האלו של אורח ומארח? אז אורח ומארח זה למעשה דימוי למתקיף, המארח, ולמתגונן, האורח. כשאנחנו חושבים על זה, כשאנחנו מעריכים אנשים, אז המארח הוא למעשה זה ששולט במרחב. הוא זה שמכיר את המרחב, הוא שולט בו. והאורח הוא זה שמגיע ופעם ראשונה נמצא במרחב הזה, הוא לא מכיר אותו, אין לו שום מושג לגביו. עכשיו, אז למה עדיף להיות אורח מאשר מארח? מכיוון, הרבה פעמים כשאנחנו מארחים מישהו, אנחנו מכירים את הסביבה, אנחנו מכירים את הבית שלנו. אנחנו מכירים את האזור הזה. ההיכרות הזאת למעשה נותנת לנו הרבה מאוד ביטחון. וכשיש לנו ביטחון, במיוחד במקומות שאנחנו מכירים אותם ואנחנו מאוד מאוד מודעים אליהם, יש לנו למעשה הרבה יותר סיכויים לטעות. לעשות טעויות, לעשות שגיאות, כי אנחנו הרבה יותר בטוחים בעצמנו. לעומת זאת, אורח שמגיע פעם ראשונה, הוא לא מכיר את הסביבה. כל צעד שהוא יעשה, הוא יבחן את עצמו. הוא יראה איפה הצעד, איך הוא מניח את הצעד, אם הוא לא נתקע במשהו, אם הוא לא מפיל משהו חס ושלום. זאת אומרת, בסופו של דבר, המארח באיזשהו אופן, הוא מתנהל בסוג של יותר כוחניות, יותר ביטחון, יותר זה,
וזה יכול להתפרש הרבה מאוד פעמים גם כן לכדי סוג של כוחניות. לעומת זאת, כשהאורח שהוא זהיר יותר והוא בוחן יותר, הוא למעשה פועל בהרבה יותר הרמוניה עם הסביבה. זאת אומרת, יש לו הרבה יותר גמישות להגיב אליה, וזה גם יגרום לו להימנע מעימותים מיותרים. טוב, נחזור פרק אחד אחורה, פרק 68. בהתחלה של פרק 68, השורה הראשונה, כתוב, גנרל טוב לא מפגין את כוחו. שזה בדיוק זה. זאת אומרת, הגנרל הטוב הוא למעשה המארח לכאורה. לא מפגין את כוחו, הוא מתנהג כמו המארח. ואנחנו יכולים לשים לב שוב, ודיברתי על זה בפרק קודם, שגם פה, לאו צה חוזר על אותו מסר עם דימוי אחר. ושוב, זה נראה לנו משהו שונה לגמרי, אבל כשאנחנו מעמיקים בקריאה, אנחנו באמת רואים שזה אותו מסר, רק שהדימוי, הוא משתמש בדימוי אחר, במילים אחרות, ככה הוא באמת, הרבה יותר אנשים יכולים באמת להבין, להתחבר, ואפשר לחזור לפרק הקודם ולהקשיב בדיוק לכל ההסבר שנתתי שם. בסוף הפסקה הזאת, לאו צה כותב, אני לא מעז להתקדם סנטימטר, אלא מעדיף לסגת רגל. עכשיו, שתי השורות האלו, זה למעשה דימוי, שוב, לאו צה והדימויים שלו, לאחד מהרעיונות המרכזיים של הטאו, וזה ה-way wu way, העשייה ללא עשייה. עכשיו, למה עדיף לסגת רגל מאשר להתקדם סנטימטר? התקדמות, גם של סנטימטר, התקדמות אפילו קטנה, זה למעשה מדמה פעולה ישירה, אגרסיבית, כוחנית יותר. דבר שיכול להוביל להתנגדות, לעימות עם מי שמולנו. והתקדמות גם כן גוזרת מאיתנו משאבים, שזה בניגוד לעשייה ללא עשייה. נסיגה למעשה יכולה למנוע עימות. היא מאפשרת לנו לשמור על רוגע, לשמור על גמישות, לשמור על איזון. ודרך הנסיגה להשיג יתרון. והנסיגה גם כן שומרת לנו על האנרגיה ועל המשאבים שלנו. עכשיו אנחנו לוקחים את זה להתחלה של הפרק. המארח הוא זה שיתקדם סנטימטר, והאורח הוא זה שיסוג רגל. זאת אומרת, שוב, אנחנו רואים את כל הדימויים שלאו צה משתמש בהם. בשביל להסביר פה במקרה הזה את נושא של העשייה ללא עשייה. והוא משתמש בכל כך הרבה דימויים שבאמת, ככל שאנחנו קוראים וככל שאנחנו משתמשים בדימויים האלו, אנחנו יכולים באמת להבין טוב יותר מה זו העשייה ללא העשייה הזאת. בפסקה השנייה, לאו צה כותב כך, זה נקרא לצעוד באין שביל, להפשיל שרוול באין זרוע, להביס ללא נשק, להילחם באויב באין אויב. אני זוכר את הפעם הראשונה, באחת הפעמים הראשונות שקראתי את הפרק הזה, והייתי מגיע לפסקה הזאת, וזה היה, מה? כאילו, מה הוא רוצה מאיתנו? אבל שוב, זה דימויים. זה דימויים למשהו שהוא עמוק יותר. אז בואו ננסה באמת להבין מה לאו צה מדמה בכל אחת מהשורות האלו. אז בשורה הראשונה זה נקרא לצעוד באין שביל. אז כשאני חושב על השורה הזאת, אני מדמיין שאני עומד למרגלות הר שפעם ראשונה אני רואה אותו. ואני רוצה לעלות עליו, אני רוצה להגיע לפסגה או לאמצעו, או להתחיל לעלות, נראה כבר לאן נגיע. עכשיו אין שביל. אם היה שביל, מצדה למשל, יש את שביל הנחש. עכשיו זה שביל שסללו אותו אנשים מסוימים, כי ככה הם חשבו שזה יהיה הכי קל לעלות.
למצדה. אבל אם לא היה שביל, היינו עומדים למרגלות המצדה, מסתכלים למעלה, ומחפשים את הדרך הקלה ביותר, והנוחה ביותר, והדרך שלמעשה תגרום לנו להוציא כמה שפחות אנרגיה בטיפוס למעלה. זאת אומרת, אז דבר ראשון אני כמו האורח. אני מסתכל, אני בוחן את הסביבה, בוחן את ההר. זה דבר ראשון, אני האורח. כשאני בוחן, אני מוצא, מתחיל לראות, אוקיי, פה יש לי זה, פה יש לי זה, פה יש לי זה. אני אלך דרך פה, אני אלך דרך שם. זאת אומרת, אני מתחיל למצוא פתרונות שהם יותר יצירתיים, יותר גמישים. אז זה הדימוי, למעשה, של לצעוד בעין שביל, להפשיל שרוול בעין זרוע. עכשיו, להבנתי, הדימוי הזה, זה להיות מוכן למשהו, אבל לא בלי לפעול. זאת אומרת, בואו נראה מה יכול להיות, מה יכול לקרות, מה אנחנו יכולים לעשות, אבל אנחנו נשארים במקום. עכשיו, במוכנות הזאת, אנחנו למעשה, יש לנו, שוב, אנחנו בוחנים, אז יש לנו הבנה של הסיטואציה. יש לנו שיקול דעת. אנחנו בוחנים, אנחנו משתמשים בגמישות המחשבתית שלנו, בכדי לבחון את הסיטואציה. ככה אנחנו גם למעשה לא מבזבזים אנרגיה, אנחנו שומרים על האנרגיה שלנו. עכשיו, אם נחזור לטיפוס על ההר, אז המוכנות זה לשבת למרגלות ההר, להביט בו, לשקול את הצעדים שלנו, לפני שאנחנו נכנסים לפעולה, שהפעולה היא הטיפוס. וככה למעשה הפעולה, כשהיא תגיע, היא תהיה נכונה יותר, היא תהיה מאוזנת יותר, והיא תשמור לנו יותר על האנרגיה שלנו, על המשאבים שלנו. להביס ללא נשק, הכוונה פה זה שעדיף למצוא פתרון למחלוקת, בלי מלחמה, בלי קרב. למצוא פתרון יצירתי. שוב, אנחנו מגיעים לזה דרך המוכנות, דרך זה שאנחנו בוחנים, דרך הגמישות. כשאנחנו נמצאים במקומות האלו, יש לנו יותר יכולת באמת לפתור מחלוקות בצורה רגועה יותר, טובה יותר, מכילה יותר, מאוזנת יותר. ובשורה האחרונה, יש למעשה איזה שני רבדים. בשורה הראשונה, לאוצר כותב, להילחם באויב באין אויב. אז יש את הרובד הראשון, שאנחנו קוראים את הפרק, אז הרובד הטקטי, האסטרטגי, למצוא באמת פתרונות להביס את האויב שלנו בלי קרב. זה יכול להיות במשא ומתן, זה יכול להיות בתחבולות, זה יכול להיות בהתשה שלו, אם זה כלכלית, אם זה חומרית, כל מיני דרכים שאנחנו יכולים לעשות באמת בכדי למנוע את המלחמה, להתיש את האויב שלנו בלי להילחם בו. אז זה הרובד הראשון, הפשוט יותר למעשה. הרובד השני, למעשה, זה תפיסה יותר פילוסופית ויותר של התודעה שלנו. בהיבט הפילוסופית, יש פה חיבור לתפיסה של האידואליות. כשאנחנו רואים במישהו שהוא האויב שלנו, אנחנו מקטלגים אותו כרע. אבל אם אנחנו נחזור לכל נושא של האידואליות, אז כבר למדנו אז שבכל רע יש טוב, בכל טוב יש רע, הסמל של האין והיאנג, שהטוב מייצר את הרע, הרע מייצר את הטוב, ושניהם קיימים אחד בשני. אז הכל קיים בהכל. זאת אומרת, אין איזה משהו מוחלט. אז האויב שלנו למעשה הוא לא טוב והוא לא רע. וזה משהו שיכול באמת להקטין את הרצון שלנו מלהילחם בו. וכשהרצון להילחם קטן, אז יש לנו יותר יכולת
לנסות ולמצוא פתרונות אחרים, שזה לא דרך מלחמה. אז זה ההיבט הפילוסופי, שמתחבר לפילוסופיה של הטאו. בהיבט התודעתי שלנו, זה למעשה אומר לנו להתחיל להשתחרר מדפוסי החשיבה שלנו. דפוסי חשיבה שמפרידים אותנו ממי שמולנו, מהאחר, מהסביבה. אין אני והם. האויב שלי קיים בתוכי ואני קיים בתוך האויב שלי. זאת אומרת, אנחנו בסופו של דבר רקמה אנושית אחת גדולה. אנחנו מחוברים, אנחנו משפיעים אחד על השני. עכשיו, כשאנחנו משנים את התפיסה הזאת, אז אין את הוא נגדי. יש איזשהו שלם ששואף לאיזון כל הזמן. ואז שאנחנו מבינים שיש שלם אחד גדול, אנחנו יותר יכולים לפעול מתוך חמלה ומתוך איזון, במקום מתוך פחד או מתוך כעס. זאת אומרת, שוב, זה עיקרון, זה מחבר אותנו שוב לעיקרון של העשייה ללא עשייה. זאת אומרת, אם גם בפסקה הראשונה ראינו שלאו צה משתמש בדימויים של אורח ומארח, לסגת ולהתקדם, כדימוי ללא עשייה ללא עשייה, פה הוא משתמש בדימויים אחרים, שוב, בכדי להסביר לנו מה זו העשייה ללא עשייה הזאת. את הפרק לאו צה מסיים בפסקה הזאת. אין מזל רע יותר מאשר לזלזל באויב. לזלזל באויב זה להסתכן בעיבוד האוצר שלי. לכן, כאשר צבאות שווים נלחמים, המתאבל ינצח. עכשיו, אין מזל רע יותר מאשר לזלזל באויב. אני חושב שיש שתי דוגמאות, צערנו עצובות, שכולנו מכירים. לפני 50 שנים, מלחמת יום כיפור, ולפני שנה ו3-4 חודשים, 7 באוקטובר, שזה תוצאה של זלזול באויב, בסופו של דבר. כשאנחנו מזלזלים במי שמולנו, אנחנו הופכים להיות עיוורים. וכשאנחנו הופכים להיות עיוורים, אנחנו הופכים להיות שאננים, וחסרי זהירות. שוב, זה מחזיר אותנו למארח. עכשיו, זלזול זה גם חלק מגאוותנות. וגאוותנות מביאה אותנו לחוסר איזון. אז בסופו של דבר, הזלזול גורם לנו להרבה מאוד מזל רע, גם חיצונית, שאנחנו הופכים להיות עיוורים, וגם פנימית, שאנחנו למעשה מוציאים את עצמנו מסוג של איזון. עוד דבר שיכול להיגרם מזלזול באויב שלנו, בכלל, במי שמולנו, זה שהאויב שלנו יעשה את הכל בכדי להוכיח לנו שאנחנו טועים. ולעשות הכל זו ינסה שוב ושוב ושוב לפגוע בנו. כשאנחנו למעשה לא מכבדים אותו, הוא יעשה את הכל בכדי לזכות בכבוד שהוא חושב שמגיע לו, שהוא רוצה לקבל מאיתנו. ואז הוא ינסה שוב ושוב ושוב לפגוע בנו. אבל זה אחד מהתוצאות של זלזול באויב שלנו. עכשיו, לזלזל באויב זה להסתכן בעיבוד האוצר שלי. אז מה זה האוצר הזה? אז יש כמה אוצרות. יש את האוצרות הפיזיים יותר, שהעיוורון הזה, אנחנו יכולים לאבד חיים של אנשים. אנחנו יכולים לאבד רכוש, לאבד שטח. זאת אומרת, זה המקום הפיזי יותר, המוחשי יותר. עוד דבר שאנחנו יכולים לאבד כשאנחנו מזלזלים, זה לאבד את הכבוד שלנו. זאת אומרת, כשאנחנו הופכים להיות עיוורים למי שמולנו, הוא יכול להפתיע אותנו, כמו שקרה לנו. ואז למעשה הוא משפיל אותנו. זאת אומרת, אנחנו רצינו להיות, כאילו, איזה פריירים הם, איזה זה, אנחנו חזקים יותר, והם נתנו לנו בראש. זאת אומרת, בסופו של דבר, כשאנחנו לא כיבדנו אותם, אנחנו איבדנו את הכבוד שלנו. זלזול גם כן, בסופו של דבר, פוגע בערכים שלנו. זה פוגע בענווה, זה פוגע בצניעות.
כשאנחנו פוגעים בענווה ובצניעות שלנו, אנחנו מאבדים את האיזון הפנימי שלנו. כשאנחנו מאבדים את האיזון הפנימי שלנו, אנחנו מאבדים את היכולת שלנו לראות את המציאות באופן מכיל יותר, באופן גמיש יותר, באופן פתוח יותר. זאת אומרת, כשאני מזלזל במישהו, אני מאוד מאוד מצר את הראייה שלי. אבל כשאני מכבד את מי שמולי, הראש שלי נשאר פתוח. הוא נשאר גמיש. זאת אומרת, יש לי הרבה הרבה יותר אפשרויות, גם איך לראות וגם להגיב בסופו של דבר. את הפסקה הזו לאוצה מסכם, את הפסקה ואת הפרק, בשתי שורות האלו. כאשר צבאות שווים נלחמים, המתאבל ינצח. אז מי זה המתאבל הזה? המתאבל זה לא מי שנמצא באבל, זה מי שמכיר בכובד האחריות של הלחימה. זה שיודע שלחימה יכולה לפגוע בו, בחיים, ברכוש, בהרבה מאוד דברים. ומתוך ההבנה הזאת, הוא יעשה הכל בכדי למנוע אותה. זאת אומרת, אם הוא ייכנס למלחמה, זה באמת יהיה שכבר אין ברירה אחרת. זהו, כאילו, זה מה יש וזהו. אבל זה המתאבל. עכשיו, ומדוע הוא ינצח? כשאנחנו פועלים מתוך חובה להילחם, זאת אומרת שאין לנו ברירה ומתוך כבוד לחיים, אנחנו פועלים מתוך שיקול דעת, מתוך זהירות. שוב, אנחנו האורחים, אנחנו חוזרים להתחלה של הפרק, האורח והמארח. אנחנו האורחים, אנחנו פועלים ביותר שיקול דעת, אנחנו ביותר זהירות, יותר גמישות, אנחנו בוחנים. כמו שאמרנו על הטיפוס על ההר, אנחנו נשב ונבחן, ונסתכל מה האפשרויות שלנו, ומה הדרך הכי קלה, הכי פשוטה, הדרך שתיקח כמה שפחות חיים, ותשיג את התוצאה הטובה ביותר. אז בסופו של דבר, מסתכלים על הפרק הזה, שהפרק הזה הוא דימוי אחד גדול לעשייה ללא עשייה. אז מה המסר? מה המסר? באמת המסר המרכזי, איך אנחנו יכולים לצמצם את המסרים, את כל המסרים שקראנו פה, למסר אחד, ואיך אנחנו יכולים ליישם את זה ביום יום שלנו. אז לדעתי המסר באמת המרכזי של הפרק הזה, הוא כזה, בכל לימוד, בין אם פנימי או חיצוני, גש עליו בענווה, בכבוד ובזהירות, מתוך הכרה בכובד ההשלכות ובשאיפה להרמוניה, פעל בחוכמה, תוך הימנעות ממאבקים מיותרים, ושאף לנצח בלי לפגוע, לא באחרים ולא בעצמך. אז זה באמת לדעתי המסר המרכזי שמכיל את כל מה שהפרק הזה מדבר עליו. ואיך אנחנו יכולים באמת ליישם את זה ביום יום שלנו, בעיקר בזוגיות, בהורות ובעבודה. אז בזוגיות, אז אם יש לנו קונפליקט עם בן או בת הזוג שלנו, אז לגשת אליו מתוך ענווה, מתוך הקשבה ולא מתוך רצון לנצח. זאת אומרת, להבין את הצרכים שלו, להבין את הרגשות שלו. מתוך ההבנה הזאת, הסיכוי שאנחנו נמצא פתרון שמכבד את שני הצדדים, גבוה הרבה הרבה יותר. לשמור על הכבוד של בני הזוג שלנו. גם אם אנחנו מעבירים ביקורת עליהם, לעשות זה בכבוד. לא להשפיל את בני הזוג שלנו, לא לזלזל בהם, לא להיות ציניים כלפיהם. ואומר לכם את זה אדם שהוא מאוד מאוד ציני. רק שיש לי שיחות עם אשתי, שיחות באמת על דברים שיש לנו מחלוקת, ואני נמנע מהציניות הזאת.
בכדי באמת לשמור על הכבוד שלה, לא לזלזל בה. וזה מתוך הבנה שהבן או בת הזוג שלי היא חלק ממני, היא חלק מהחיים שלי. ועוד דרך זה כשיש מחלוקת, כשיש ויכוח, כשיש איזשהו קונפליקט בזה, במקום להגיב ישר, לשבת ולחשוב. כל אחד עם עצמו, ככה בבני הזוג עם עצמו, ושניכם ביחד. לחשוב ביחד איך אפשר למצוא פתרון לקונפליקט הזה שיושב עליכם עכשיו. אז זה בזוגיות, בהורות. דיברנו על זה לא מעט גם פרקים הקודמים, זה להקשיב מתוך סקרנות, לא מתוך איזושהי עמדה של עליונות, אני ההורה ואני יודע טוב יותר. לכבד את הילדים שלנו, לא לזלזל בהם. גם אם לדעתנו מדברים שטויות, להקשיב להם, לא לזלזל בהם. לכבד אותם, לכבד את הצרכים שלהם. לכבד את התחושות שלהם, את הרגשות שלהם, את המחשבות שלהם. אם יש איזשהו מחלוקת והילד שלנו עושה איזה משהו, אז במקום עונש, למצוא פתרון שמלמד. ודרך זה גם כן להשיג קרבה. זאת אומרת, אפשר דרך שיחה, דרך זה, למצוא את הדרך הנכונה לכם ולילדים שלכם. בעבודה, אז גם לפעול בענווה, לא מתוך איזשהו רצון להוכיח שאני צודק, לא לזלזל בעמיתים שלנו לעבודה, לא לנסות להקטין אותם, להיות קשובים אליהם, לכבד אותם, ובאמת להימנע כמה שיותר מקונפליקטים ומפוליטיקה קטנה של מקומות עבודה, אלא באמת להיות קשוב, להניח לזלזול, לעבוד בהרמוניה, תוך מחשבה, לפני שאנחנו פועלים לחשוב. האנשים שעובדים איתנו מגיעים לפעמים לעבודה אחרי לילה קשה שהיה להם בבית, וזה משפיע על העבודה שלהם, אז במקום לכעוס עליהם, לדבר איתם, לשאול אותם, להתעניין בהם. אז זהו, זה היה הצעד ה-69 שלנו, פרק 69. אני באמת מקווה שההקשבה תיתן לכם ערך ותעזור לכם למצוא יותר שקט ויותר איזון. כמו שאמרתי בהתחלה, אם יש שאלות, אם משהו לא ברור, ואם אתם לא מסכימים איתי גם כן, אתם מוזמנים באמת לכתוב לי ולשתף אותי, ואם זה שאלות או משהו לא ברור, אני באמת אענה לכם בשמחה. אז עד הצעד הבא, עד הפרק הבא, פרק 70, מי ייתן והדרך שלנו תהיה דרך של שלום, דרך של אהבה ודרך של חמלה. תודה ולהתראות.